אז ברוכים חזרה, שווים כולם. אנחנו ממש שמחים לפתוח את החלק השני של השלישי של הכנס בפאנל של אדריכלי ערים. ואחת הסיבות שמארגני הכנס, מארגנות הכנס החליטו להזמין את אדריכלי הערים, זה כי אדריכלי הערים הם לפעמים פונקציה שבמיוחד הציבור לא תמיד פוגש ולא תמיד מבין את התפקיד ואת החשיבות והמקום שלהם במארג העירוני, במארג של העיצוב העירוני, של התכנון העירוני. אז חשבנו שהכנס הזה והעיסוק בגגות, שהם גם פונקציונליים וגם עיצוביים, זאת הזדמנות נהדרת גם לדבר על הנושא וגם להכיר את התפקיד הזה על הדרך. אז יש פה גם פבליסיטי לאדריכלי הערים סמוי, ואני לא אדריכלית, אז אין כאן עניין אישי. החלטנו להזמין את האדריכלים מהערים המובילות בישראל בחשיבה על גגות בעיר, על גגות פעילים, על גגות שימושיים, על גגות מועילים. אחת הנושאים שנצביע עליהם גילת הצורך בהם, שיח משותף והמשגה משותפת, אז אנחנו כרגע נשתמש בכל המושגים ותשתמשו במה שנוח לכם. אז יש לנו על הבמה, לפי סדר גודל העיר ולא סדר חשיבות, את אדריכל עופר מנור מעיריית ירושלים, את יואב דוד, אדריכל יואב דוד מעיריית תל אביב יפו, אדריכל שי אלאלוף מעיריית רמת גן, מיכל שרייבר גלבנדורף מעיריית כפר סבא, וימית כהן מעיריית רמת השרון. Last but not least. אני מאיה קרפטרי מפורום ה-15, כאמור אינני אדריכלית, אני מנהלת את תחום התכנון והאקלים בפורום, ואני מתכננת ערים, ואני מקווה שיהיה לכם מעניין. והשאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אתכם זה, איך בכלל הגעתם באופן אישי לעסוק בנושא הגגות? מה הביא אתכם לנושא? בכל סדר שתרצו לענות. מי שמסתדר עם המיקרופון ראשון. עובד? עובד. טוב, דבר ראשון, אני שמח מאוד שאני כאן. זה לא היה מובן מאליו, יש פה הרבה אדריכלי ערים שמכירים את העניין, נחלצנו והגענו, ואני חושב שזו הייתה הזדמנות נהדרת לשמוע מהבוקר את ההרצאות. אני אגיד איזושהי מילה, כי רוטרדם אמר שיש לו, הדובר מרוטרדם אמר שיש לו 18 מיליון מטר מרובע של גגות, זה בדיוק המספר שיש בתל אביב, ואנחנו עוד לא רוטרדם. אז מהבחינה הזאת של לעורר השראה, זה היה ממש מרגש ומאוד חשוב. הגברת מארצות הברית דיברה על האתגר, על טאסק פורס, ואמרתי לבועז שנמצא איתי פה, שאנחנו צריכים להתארגן לטאסק פורס, כי אנחנו, בשאלה איך נקלענו לזה, אני אדריכל העיר תל אביב, לפני 10 שנים דיברו על מרחב ציבורי, כדבר הכי חשוב, לא דיברו על גגות, דיברו על מרחב ציבורי, עדיין מדברים, והיו לנו מנטרות מאוד ברורות, לא מעלים אנשים ממפלס הרחוב, אף אחד לא עולה לגג של מה שהראית בדוגמה שלך, של גן העיר. סך הכל קומה אחת עם גג מדורג בגינה יפה לכיוון הדסה, לא עולים לפלוס אחד, כיכר השעות היפות או כיכר השעות המתות, לא עולים. מול הים, שקיעה, השקיעו, לא עולים. זה מגודר בגדר טייל. השאלה של איפה להשקיע הייתה מאוד ברורה. משקיעים במרחב הציבורי, עושים סדרות, עושים טיילת חוף, לא מתעסקים מבחינה ציבורית, עירונית, בגגות. העניין הוא שמצאי הקרקע מאלץ אותנו לשינוי תכנוני משמעותי. נגמר הגן ילדים בתוך חצי דונם או דונם, נגמר. עושים אשכולות גני ילדים, עושים חצרות, עולים לגגות. הבנייה ואילוצי הקרקע הביאו אותנו למצב שאין לנו ברירה. פשוט אין לנו ברירה אלא להתעסק בגגות, כי משאב הקרקע נגמר, והשטחים הפתוחים בתל אביב, הרזרבות, פחות או יותר, סיימנו להשתמש בהם, גגות, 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 והאתגר הזה הביא אותנו להתעסק בזה. אחרי זה נספר מה עשינו ומה צריך עוד. תודה רבה. מיכל. אני אמשיך. שני דברים שהובילו אותי להתעסק בגגות הירוקים. אחד, זה באמת אתגרים סטטוטוריים, אתגרים תכנוניים להתחדשות של מרחבים שהולכים להצטופף פי 3, פי 4, ואיך מתמודדים עם המרחב החדש, עם המצאי. אבל הראשון מביניהם היה משהו מההרצאה של גילת, אותם שממות, גגות שאנחנו צופים בהם מגבעות בעיר, צופים בהם מקומות למעלה, ריצפו אותם נורא יפה כדי שהם אולי ייראו יפים מלמעלה, במקרה הטוב. לרוב הם גשם של צנרות, תשתיות, פשוט מכוער, ומכוער לכל מי שנמצא מסביב. אז שתי השממה הזו, הפשע של קומות המסד שנשארו ריקות וכולנו צופים בהם, לצד העיר שמצטופפת ועולה לגובה,
הכריחו אותנו להתחיל לחשוב גם על המרחב הזה. ברברה קראה לזה החזית החמישית, כולנו קוראים לזה החזית החמישית. עכשיו איך מפעילים אותו? כן, מאיה, את שאלת לגבי ההיבט האישי, אז אני באמת, ההיחשפות שלי לנושא של הגגות, דווקא התחיל מהיבט מאוד מאוד אישי. אני בשנת 2005, אני חזרתי מלימודים בארצות הברית, ושם נחשפתי בפעם הראשונה למה שאז היה משהו מאוד מאוד חדשני, שדיברו על גגות פעילים וכו'. זה היה ממש בחיתוליו, הנושא הזה. וכשחזרתי לארץ, אני אמרתי שאני חייב לעשות משהו עם הנושא הזה. ובאמת, אחד הפרויקטים הראשונים שעשיתי עם החזרה שלי לעיריית ירושלים, זה באמת, א', להכין תוכנית אב לגגות ירוקים. אני מדבר על שנת 2008, אנחנו פרסמנו את זה. היה צוות אריה קוץ, שאני חושב שהוא נמצא פה, היה בצוות הזה, ואידיטות, וחברת סיטילינק, ועוד מישהו שבטח שכחתי. והגענו להרבה הרבה מסקנות, שאני חושב שגם המסקנות האלה מאוד מוכרות היום, למשל בנושא של חקיקה ותמרוץ וכו' וכו', אני לא אכנס לזה, כי שוב, כולנו מכירים את הנושא הזה, אבל אחד המסקנות הייחודיים בעבודה הזאת, זה באמת לעשות פרויקט מעשי, זאת אומרת, נאה דורש, נאה מקיים, ואנחנו החלטנו שכפועל יוצא של אותה עבודה של מדיניות, זה אנחנו, עיריית ירושלים הולכת לממש בפועל גג ירוק. ואז באמת כעבודת המשך אנחנו באמת הלכנו, ואני מקצר לכם, אבל בשנת 2008, בשנת 2010, אנחנו חנכנו, אני חושב, אלא אם כן מישהו בקהל יתקן אותי, אני חושב את הגג הירוק על מבנה ציבור הראשון בארץ, זה היה גג של בית ספר אור תורה רמות, בית ספר חרדי בשכונת רמות בירושלים, גם כן אדריכל אריה קוץ, שתכנן את זה, אנחנו גייסנו את הכספים, אנחנו גייסנו את כל אנשי הקשר בתוך העירייה, כולל מנהל החינוך, היה שיתוף פעולה גם עם הבית ספר עצמו, זאת אומרת, התוכנית הלימודים שילבה את כל הנושא של הלימוד, של נושא של גג ירוק עם העשייה עצמה, אנחנו שילבנו גם את בצלל, שהם בעצם היו סטודנטים שבקורס מסוים באו ועזרו לנו לתכנן את הגג הירוק הזה, ונוצרה איזושהי סינרגיה באמת מדהימה מעשייה, וגם צירפנו שיחה, שכחתי להגיד, גם חברות יזמיות לגבי כל האלמנטים השונים של הגגות. אז בעצם נוצר סינרגיה בין פעילים ובין לימודים ובין עירייה וכו' וכו', ויצא פרויקט באמת מדהים. והתכנון היה באמת להמשיך ולממש אותם, לצערי, ופה זה כאילו הצד הפחות טוב, פחות התקדמנו עם דוגמאות נוספות בירושלים, אבל עשינו דברים אחרים שאני אמשיך, אני אסביר בהמשך. מצוין, זו פתיחה, הרמת להנחתה. אני אומר ש... אם אנחנו שואלים על הטריגר, זה עובד? כן. אז אני חושב שהטריגר, לפחות בראייה, אני חושב של כולנו, היא הרבה פעמים רווחת האדם, בין אם במקום עבודתו, לבין אם מקום מגוריו. ככל שאנחנו בונים יותר אינטנסיבי ויותר לגובה, אז כמובן אנחנו יודעים לטפל תמיד במרחב הציבורי, במפלס הקרקע, אבל נדרשות גם כל מיני הפסקות ומקומות להתנחתאות במעלה המגדל. שוב, מגדלי מגורים שהיום רק בתכנון או בביצוע כבר של 100 קומות, לא תמיד נכון שכולם ירדו בשביל קצת להרגיש אוויר צח, אל המרחב הציבורי הקרקעי, אלא למקום מסוים במעלה המגדל, שיכול להיות איזושהי הפסקה בכל מקרה. ההסתכלות על גגות, היא לא צריכה להיות מצומצמת, רק מפלס העליון ביותר, שבאמת, ככל שאנחנו בונים במקומות אינטנסיביים, מצטברים ביותר לגובה, מצטברים שם יותר ויותר מערכות, ופחות מקומות אפקטיביים לשהייה נעימה. אותה מתודה של שימוש בגגות צריכה להיות גם בהתנחתאות במעלה המגדל, מספר גומחות, קוראים לזה ירוקות, אני חושב שזה קצת מונח מצמצם, והדבר הזה יכול לשמש גם את ההורה עם הילדים, גם את ההפסקה של העובד. זהו, אז אני חושב שיש פה עניין לצד הצד האקלימי, באמת עניין של רווחה. רווחה לעובד ולדייר. מצוין. ימית? טוב, נאמרו פה הרבה דברים. אני קצת, דווקא העיסוק שלי בגגות הוא בא מטיול באיסטנבול. אני חושבת ש...
זאת העיר הראשונה שראיתי בה, כאילו, בצורה מובהקת, איך מפלס הקרקע לא רלוונטי, ובכל מפלס גג שאתה נמצא, אתה פשוט מפלס הגגות הופך להיות מפלס הקרקע מבחינתך, ואתה מסמן יעדים הבאים לפי הגגות הבאים שאתה רואה. וכשחזרתי מאיסטנבול בפעם הראשונה, אחת הערים שאני הכי אוהבת, חזרתי נפעמת, והחלטתי שצריך לנסות ליישם את זה. פחות יצא לי בפרקטיקה האישית שלי, אני חושבת שבמקום הראשון שצריכתי לחשוב בו על גגות, באמת היה דווקא תכננו, אני באה מהפרקטיקה, פחות תפקיד ראשון במגזר הציבורי, מאתגר, אחרי שנים של תכנון ובנייה. תכננו את עיריית סדרות, והמחשבה הייתה איך מייצרים מרחבים זמינים שהם חוץ, מאוד מאוד קרובים לאזורי העבודה של עובדי העירייה. והרעיון באמת היה, זאת אומרת, למרות שיש שם מרחבי חוץ, בסדרות לא חסרות קרקעות, בניגוד, נראה לי שאנחנו יושבים על הערים היותר צפופות, אני חושבת שיש הבדל, וחבל שאין כאן אדריכל עיר מהפריפריה, אבל יש הבדל גדול בין ערים בפריפריה לבין ערים צפופות כמו תל אביב, ירושלים, כפר סבא, רמת גן ורמת השרון, רמת השרון פחות צפופה ואני אתייחס לזה אחרי זה. דווקא הצורך באיזשהו מרחב חוץ בסדרות היה דווקא הצורך בקרבה של 15 שניות למרחב העבודה, ומשם התפתח באמת מבנה גג בעצם שמטפס ממפלס הקרקע אל הגג, ויש אפשרויות שונות ומרחבים שונים שהם גגות והופכים להיות מרחבי חוץ, אז זה הכיוון. אנחנו מדברים הרבה על דוגמאות בודדות, על דוגמאות מובילות, אבל עדיין המספרים בישראל, מספר הדוגמאות בישראל מאוד מאוד קטן. מתי נהיה רוטרדם? מיכל, מה את חושבת? למה אנחנו לא רוטרדם? עיר לא עשירה. נהיה רוטרדם כשהחברה הישראלית תהיה רוטרדם. כשנהיה הולנדים. כשנהיה הולנדים, כן. זה חלק של תרבות גם. למה שאני רוצה להיות רוטרדם, אבל אוקיי. ואני אתן לה להשלים ותגיד בשמחה. זה חלק של תרבות בהרבה מאוד רבדים, גם של המשתמשים, גם של מי שמנהל את זה ויודע לתפעל את זה. זה מערכת שלמה שצריכה לעבור איזשהו מטמורפוזה ולפתור הרבה קונפליקטים וחסמים לפני שנהיה רוטרדם. אז אם את רוצה להשיב. לא, רק תהיתי, למה את חושבת שאנחנו צריכים להיות רוטרדם בהכרח? אני אמרתי. יואב אמר. אני אמרתי כי זה ממש נראה לי באמת מעורר השראה. אני אגיד עוד שתי נקודות שחשוב שכולנו... דבר ראשון, הקורונה לימדה את כולנו את הערך של שטח ציבורי פתוח סמוך לבית, אז מי שיש לו פארק עירוני ליד הבית זה נחמד, מי שיש לו גינה שכונתית, אבל יש לנו מרקמים שלמים, בוודאי בתל אביב, שאין שטחים ציבוריים מספיק נגישים וקרובים, וראינו תמונות של אנשים שבתקופת הקורונה עולים לגג, ליד הדוד שמש, ליד הצ'ילרים, יושבים, משתזפים ומשתמשים בגג, למרות שהוא בכלל לא היה מוכשר לזה. אז יש פה מהשטח קריאת כיוון, ואם אנחנו מדברים על קורונה, אפשר לדבר בכלל משבר האקלים, יש לנו פה המציאות נוקשת בדלת, ואנחנו נצטרך להפוך את הגגות שלנו לגגות טובים, פעילים, שמישים, ואמרתי רוטרדם, כי הוא חילק את זה לשישה, זה נחמד, יש גג ירוק, שאנחנו מבינים, יש גג כחול, שהוא אולי המפתח לגג ירוק, כי אם אנשים יעשו גגות כחולים, קרי גגות משהי נגר, יטפלו בנגר, זה כבר הבסיס לירוק, אז יש כחול ויש ירוק. הוא דיבר היום על גג כתום עם מוביליטי, שזה בכלל נראה לי לעוד 200 שנה, אבל יש כל כך הרבה דברים שצריך ואפשר לעשות על הגג. התחלנו עם אנרגיה, ירוק ומוביליטי, אין לנו אנרגיה, ירוק וכחול. זה מה שיש לנו כרגע על הפרק, וזה כי אין ברירה. זה נשמע מדהים, אבל... אבל זה לא מתקדם. מה האתגרים? גם חברתי כמובן. גם חברתי. מה האתגרים? אולי שי, ימית, עופר. אתגרים. אני חושב שהאתגר הראשי הוא להפוך את כל נושא הגגות הירוקים מבאזוורד, מהמימד של הבאזוורד, למימד הרבה יותר קונקרטי. מאמירות שיווקיות, הן על ידי יזמים והן על ידי דרג פוליטי, למשהו שהוא מדיד, סטנדרטיזציה מסוימת, לאחר מכן רגולציה, הכשרת כוח אדם, לבחון את הדברים, בכל הדרג, התכנוני, הרישוי, הפיקוח,
אנחנו כולנו כל הזמן רואים הדמיות עם מגרעות כאלה וכאלה בתוך הבניינים, עם עצים, באמת, כאילו עצים טרופיים באמצע. צריך לדעת מה עומק השתילה, איך אתה מנקז כזה דבר, אחר כך המימד של ההחזקה, איך אתה עושה את זה בבניין משותף. קיצור, יש פה הרבה הרבה רבדים, גם תכנוניים, גם תחזוקתיים, התנהלותיים, והדבר הזה צריך לעבור כבר לפאזה המדידה של קריטריונים מאוד ברורים. כן, אני רוצה להוסיף, קודם כל לגבי ההשוואה שלנו לרוטרדם, אני חושב שהשוואה אחת או בסיס משותף לישראל ולרוטרדם, זה העובדה שאנחנו שגם ישראל וגם רוטרדם הם תולדה של התכנון המודרניסטי, שזה מאוד מאוד חשוב להגיד את זה. ושוב, בהקשר הזה של אין לנו הרבה תירוצים, רוב הגגות שלנו בארץ הם גגות שטוחים, שוב, לפי התפיסה המודרניסטית, כמו שקורה ברוטרדם אחרי שהם היו צריכים לבנות עיר שלהם מחדש אחרי מלחמת העולם השנייה. אז מהבחינה הזאת באמת אין לנו תירוצים, ויש לנו רק לקנא וללמוד מרוטרדם. לגבי האתגרים, אז אני חושב שצריך, קודם כל צריך להגיד את הצד החיובי שהחצי כוס המלאה. אנחנו צריכים לזכור שישראל, אני חושב שהמדינה הראשונה בעולם שחייבה בתקן ארצי לשים דודי שמש על הגגות. אז נכון שזה משהו שאנחנו לוקחים את זה כמובן מאליו היום, אבל אני חושב שזה משהו מאוד מאוד משמעותי, ושוב, אנחנו יכולים לתפוח לעצמנו על השכם בהקשר הזה. בוודאי ובוודאי שמבחינת ההיבט, הייתי אומר, החווייתי שלנו של גגות, של גגות פעילים, אז יש לנו כברת דרך מאוד מאוד ארוכה לעשות, ואנחנו כן מפעילים, שוב, ככל שזה נוגע לצד הציבורי, יש לנו הרבה אמצעים לממש אותם, החל באמת מרגולציה ארצית, כמו שהזכרתי קודם על ידי שמש, דרך ביצוע בפועל, כמו שהזכרתי קודם, של גג ירוק ממש ראה ועשה, וכל מה שנמצא ביניהם, כולל, למשל, אני יכול לתת דוגמה מירושלים, שאנחנו לוקחנו, אנחנו לא הכלנו הנחיות כלל עירוניות, או תקנים כלל עירוניים על גגות פעילים, אבל אנחנו כן לקחנו אזורים שונים בירושלים, כמו למשל תוכנית הכניסה לעיר, ולמשל תוכנית התחדשות של אזור התעשייה תלפיות לשעבר, ושם אנחנו בעצם מנחים בפועל שכל הגגות, יהיו גגות פעילים בצורה זאת או אחרת, ובמקרה של למשל תוכנית הכניסה לעיר, שאני מנחש שרובכם מכירים, השם הזה כבר הפך להנחיה סטטוטורית, זאת אותם הנחיות עיצוביות, הן הפכו להנחיות סטטוטוריות והן בעצם מחייבות. מה שעובד לטובתנו מבחינת ההנחיות של המגזר הציבורי, זה שדווקא אני חושב שהשוק הפרטי הוא מאוד מאוד מתחבר לזה, במיוחד בעולם שהולך ומצטופף, אנחנו בונים מגדלים, כששוב, בהקשר של תוכנית הכניסה לעיר וגם תלפיות, אנחנו מדברים על בנייה של מגדלית, על בסיס של מסד. ובעצם זה גם אינטרס של היזמים הפרטיים, בעצם לטפח ולממש את הגגות של המסדים, כי הם בעצם, מי שנהנה מזה בין השאר, זה גם אותם דיירים של המגדלים שצופים על הגגות האלה. אז שוב, לא רק מבחינת הנראות, אלא גם מבחינת הפעילות, זה מאוד מאוד מתאים היום, ככל שאנחנו יותר מצופפים, גם למגזר הפרטי, ואנחנו רואים את התוצאות היום בהיבט הזה. אני רוצה לשאול, אנחנו דיברת על המגדלים, אנחנו עכשיו בונים באמת כמעט רק מגדלים בישראל, אנחנו לא הורגים מראש את האפשרות לגגות מגדלים קטנים, מגדלים עם גגות ששטח שלהם קטן ביחס למגדל, בקומה 40, מי עלה לקומה 40? מי ישתמש בגינה הפתוחה בקומה 40? אז אני יכול להגיד רק משפט אחד, אז אני אתן ליואב להמשיך. אז אני אומר, א', האתגר של המגדלים הוא אתגר נוסף, לא רק מבחינת המרחק של הגג מהמרחב הציבורי לצורך העניין, אבל גם פשוט מבחינת כמות המתקנים שמגדל דורש. והצורך הזה הוא באמת במתקות. מצד שני, כמו שהזכרתי קודם, אם אנחנו יוצרים קומות מסד, שם בהחלט אנחנו יכולים, אנחנו מחייבים ויכולים להרשות לעצמנו לעשות גג הרבה יותר פעיל ונגיש. ואני רוצה גם להזכיר לעצמנו, כשאנחנו מחפשים את התירוצים, למה אנחנו לא מפתחים גגות בלי קשר למגדלים, זה באמת התחרות. אם פעם דיברנו רק על גגות ירוקים, היום אנחנו בעצם מדברים על איזושהי תחרות בין כל ה... כמו שיוב אמר, יש גג כחול וגג ירוק וגג סולרי וגג ודודי שמש וכו' וכו'. ואנחנו היום בעצם, על כל גג כזה, אנחנו צריכים בעצם להתחיל ולהתלבט איזה סוג גג פעיל אנחנו עושים, ששוב, זה לא טריוויאלי. דרך אגב, במיוחד כשאנחנו מדברים על גגות של מבני ציבור שהזכרתי קודם. ותכף גם נגיע לשאלה הזאת. רק הערה אחת לעניין האתגרים. אני חושב שהאתגר היותר גדול לאו דווקא המגדלים, אלא הבניינים הקיימים. יש לנו למעלה מ-40 אלף בניינים בנויים, קיימים. זה קצת מזכיר לי את הבנייה הירוקה, שכולם אמרו, בוא נעשה בנייה הירוקה,
את היזמים ואת ההתחדשות העירונית, הבנייה החדשה, אנחנו יודעים לארגן ברגולציה טובה, את השיפוצים הירוקים של עשרות אלפי בניינים, אנחנו יותר מתקשים. אז האתגר הגדול לדעתי הוא להנחיל את הדבר הזה לבניינים קיימים. אנחנו בתל אביב השקנו פרויקט של על גגות תל אביב, יש לנו גם מתמחה שעושה עבודה על שכבת GIS, שתמפה בדיוק את השקלול הזה, בין מה הכי נכון לעשות בגג הזה. כחול, ירוק, ממפים אזורים שיש להם בעיות נגר, ממפים אזורים שיש בהם תשתית חשמל, שהם צפויים לבעיות של כשל בהספקת חשמל, כדי לדעת מה הכי נכון לעשות בכל גג וגג. ובסוף באמת יש פה אתגר של לבדוק מה נכון, והרגולציה מול מה שאתה אמרת, lead by example, אנחנו רואים. אם העירייה לא תשכיל ותעשה דוגמאות ותראה שהיא מובילה בזה, יהיה קשה מאוד לשכנע את השוק. וכרגע אני התרשמתי דווקא מההרצאה של האמריקאית, שהקטע של לאסוף את בעלי, את מקבלי ההחלטה, ללכת לפעולות, חוץ מלבוא לוועדה, ובאנו לוועדה ואמרנו, אוקיי, עדכון הבנייה הירוקה, קבענו גגות, 80% מהשטח הבנוי בגג, יהיה לייעוד מועיל. זאת אומרת, יש לנו ברגולציה מנטרות כאלה, אפילו מדידות, זה התחלה טובה. אבל כשאת שואלת אותי, או כשאני רואה מה שעשו ברוטרדם, אין וייב ציבורי שמחבר גם את הקהילה עצמה, גם את מקבלי ההחלטות, גם חברי מועצה. זה לא נושא. תשאלי אותם היום, זה לא נושא. אני חושב שהמשימה שלנו היום להפוך את זה לנושא מוביל, לרתום אנשים, כי ברמה של ידע, כל הזמן צריך עזרה של האקדמיה. גם מה שברברה דיברה, טכני, הנדסי, גם מה שאת אמרת, האקדמיה צריכה לעזור לנו כל הזמן ולתרום ולתת לנו חומרי רקע ונתונים, אבל לרתום את האנשים, לדעתי יש לנו שם עבודה. אני רוצה לקחת מה שאתה אומר ולשאול, אני רוצה לפנות שאלה גם לימית. לאיזו רזולוציה אנחנו צריכים להיכנס? הרי הציבור עדיין לא דורש את זה. האם עכשיו הזמן להגיד ליזם בדיוק כמה אחוזים לשים, למה לא להגיד להם את הסוג הגות ירוקים או פעילים או טבר ושעשו מה שנראה להם כדי להתניע את המהלך? מה התפקיד שלנו? אז ככה, אני חושבת ברמת רזולוציה, אני לא חסידה של רגולטורים שנכנסים לרזולוציות של מיקרו. זה, זאת אומרת, יש איזשהו דיסוננס בין היכולת של מקבלי ההחלטות של הרגולטורים לבדוק דברים ברמת המיקרו, שאחרי זה כשאתה מגיע לביצוע של הדברים או לתכנון שלהם קודם כל, אתה עשוי להתקל בבעיות חמורות תכנוניות, שאין דרך לפתור אותם, ואז אתה צריך להגיע לאדריכל העיר ולשכנע אותו מדוע ההחלטות מיקרו שלו לא נכונות למקרה הספציפי הזה. זה מעריך את זמן התכנון, זה בעיה, זמן התכנון בארץ גם ככה ארוך מאוד. ולכן אני חושבת שמקרו זה בהחלט הדרך. אני כן רוצה רגע להתייחס לדברים שנאמרים פה לגבי, קודם כל אני חושבת שהשאלה היא למה גגות, זאת אומרת, נאמר כאן, שמעתי, לא הייתי בכל ההרצאות לפני, הרבה על הנושא החברתי בגגות. אני חושבת שיש הבדל בין לעלות לגג באופן מלאכותי משהו, פעילויות חברתיות, כשקומת הקרקע שלנו עדיין מאותגרת, עדיין דורשת התייחסות. אני גם חושבת שזה הרבה פחות טבעי, זאת אומרת, שיש משהו בשימוש הפרטי של מי שגר בבניין להשתמש בגג שלו, לצרכים האישיים שלו, ראינו את זה גם בקורונה, זה נכון, תושבת תל אביב, גילוי נאות. יש הבדל מאשר לקחת אנשים מבחוץ ולהעלות אותם אל הגג. אני חושבת, בטח שבאקלים, וזה ההבדל בעיניי בין רוטרדם לישראל, האקלים שלנו אחר, מזג האוויר פה הוא אחר, ההתייחסות שלנו בנושא הזה היא אחרת, הרבה יותר קשה ומורכב לייצר אזורים מקורים על הגג, אני לא אדבר על זכויות בנייה על הגג, אבל לייצר אזורים מקורים על הגג שנעים לשהות בהם במהלך מאי עד ספטמבר, מאשר בקומת הקרקע. לחלוטין, אני חושבת שנושאים של גג ירוק כאיזושהי הצהרה. מול הבית שלי יש גג ירוק מהמדהימים ביותר בעיר של ליטל סמוק, האדריכלית. יש לה גג ירוק מהיפים ביותר. גג כחול, כל נושא של אנרגיה, ודאי שכן. אבל הנושא החברתי, אני חושבת שהוא קצת יותר מורכב. זה כן עובד מצוין בבנייני מגורים, ברבי קומות, שהיזם לוקח ומפתח את הגג עוד שכבה
יש לנו בעיר ברמת השרון, שכבה של פעילות שהיא לדיירים בלבד, כמו מועדון דיירים, שמתפנה מהקרקע ומפנה עוד שטחי שצפים לדיירים, אנחנו עובדים על זה בתוכניות פינוי-בינוי, כדי לאפשר עוד שטחים לטובת הציבור, אז אנחנו מבקשים מהיזם להעלות את הפרוגרמות הספציפיות של הדיירים שלו, כי היום בכל פרויקט יוקרה או לא יוקרה, יש מיתוג שדורש חדר יוגה וחדר כושר ובריכת שחייה. אז אנחנו מבקשים לקחת את כל הדברים האלה ולהעלות אותם לגג מתוך תפיסה, שמפנה לנו עוד שטחים דווקא בקומת הקרקע, כי כרגע אני חושבת שקומת הקרקע, הפוטנציאל בה ברמה החברתית הוא עדיין שם ועוד לא בגגות. ככל שנצטופף אני מניחה שדברים יהיו אחרת, ושוב, אני חושבת שיש הבדל גדול בין הפריפריה לבין המרכז. אני אתחבר רגע למה שגם ימית אמרה וגם אופר. אני חושבת שאנחנו רואים את זה היום יותר מתחיל להתאבות, חוץ מבתוך תל אביב, יואב, תסלח לי, באזורי התעסוקה. כי הם אלה שכרגע מצטופפים במקומם, עולים לגובה, מביאים עירוב שימושים, מביאים סוגים שונים של משתמשים, ולאט לאט לאט יתחילו להביא גם את המסה, כי כדי שגג ירוק יהיה גג פעיל, הוא צריך גם מסה של משתמשים. אבל יש לנו איזשהו בסיס, דיברת על תוכניות פינוי בינוי, איזשהו בסיס סטטוטורי שצריך לייצר, כדי שזה יוכל לקרות, ולא ביתר בנייה יגידו לו, סליחה, אין לך זכויות למסעדה בקומה שלישית ליד הגג הירוק. אז אנחנו צריכים כבר היום להתחיל לחלחל את זה לתוך המסמכים, גם במקרו, אבל גם באמירות, לאפשר, כדי שהתוכנית תהיה מאפשרת, אז באיזשהו שלב בחיים של הבניין, זה יוכל לקרות. אנחנו בתוך אזורי התעסוקה מנסים להפריד בין שני סוגי גגות ירוקים, אולי כבר לא לקרוא לזה גג ירוק, גמלץ צריך הפרדה לפרטי וציבורי, גמלץ פרטי, גמלץ ציבורי, בואו נחשוב. בייעוד קרקע, אתה באי, אני בסטטוטוריקה עכשיו, כן? בואו לא יצטרך, אמרו מדי לסטטוטוריקה, למרות שזה מה שדרוש. נפריד לשני סוגי גגות, לגגות ירוקים אינטנסיביים, אלו שאנחנו רוצים להצמיד אליהם פעילות בקומה, והם בדרך כלל יהיו גגות הביניים, גגות המסד, ירדו אליהם ויעלו אליהם באותה מידה, ויש את הגגות האקסטנסיביים, גג ירוק, שהוא הגג העליון, הגג הכחול, הגג הסולרי, לא נעלה לקומה 40 רק כדי לעלות וליהנות מגג ירוק, כמובן אליהם כן, יש שם מסעדת יוקרה, שגם אותם קשה במציאות הישראלית להביא. ראינו במקרה של תוהה, זה נראה יפה, הרבה אנשים עובדים שם, המון אנשים עובדים שם. אף אחד לא עלה שם, אף אחד לא רוצה להקים שם מסעדה, כנראה שזה לא כלכלי. השאלה אם אנחנו באמת מנסים להמציא פה את הגולם, שהוא לא באמת, שהוא קם מיוצר, שהוא לא באמת משמש אותנו. אולי אנחנו בעצם מבזבזים שטחים כשאנחנו מקצים אותם לצרכים האלה. גם לפני שהמסעדה בתואה תאוכלס, והיא תאוכלס, כי זה, כמו שאתם יודעים, יש תואה שתיים, יש הרבה סיבות שזה כן יקרה, להפוך גגות מיריות ביטומניות ודודי שמש לגג ירוק ולגג משה נגר, גם אם חברתית, פעילותית, וגם אם לא תהיה שם מסעדה, זה אתגר וזה משימה שאפשר להתלבש עליה מחר בבוקר. אמרתי, יש 18 מיליון מטר מרובע של גגות בתל אביב, ויש לבועז יקירי אדמיה, מה היה קורה אם כולם היו גגות ירוקים, גם אם לא היו לנו את הפעילויות החברתיות, וגם אם לא נפתור את כל שאלות השצ'פ שפ"פ, ואפילו גג אקסטנסיבי, ירוק, משה נגר, תודה רבה. מצוין, אז אני ולשלב את ה-PV. מחזירה לשי בנושא החברתי. אולי זה לא פתרון חברתי, אולי זה פתרון למשבר האקלים. מה אתה אומר? שהגג הירוק הוא פתרון לנושא האקלים? כן, כמובן שיש פה תפקיד אקלימי. זה משהו שהוא עוד כלי לאזן את כל נושא הנגר העירוני. בערים של גוש דן רואים את זה ביתר סט, שאנחנו נאבקים על כל 15% של חלחול, אבל יש לנו עוד 70%, 60% ו-80% של גג. לכן, באמצעותו, במינימום, בגג כחול, אנחנו מורידים את המים בצורה מבוקרת, מדודה. כן, אז זה כלי אקלימי, קודם כל. אבל אני באמת שמתי פוקוס על העניין של הרווחה. את הסיטואציה של אתו אני לא מכיר. כמובן שמסעדה, כדי שתהיה על הגג ותהיה אטרקטיבית, זה תלוי בעוד כמה קריטריונים, כמו... תואה זה רק דוגמה. תואה זה באמת מקרה קיצון. זה תלוי בהרבה קריטריונים של כמה משתמשים יש מתוך הבניין,
עד כמה המקום הזה הוא קרי למרחב הציבורי, התנועה עוברת בו. אבל אני חושב שאנחנו כעיריות צריכים קודם כל לקחת אחריות על המבנים שלנו, שאנחנו מתכננים, מבני הציבור. יש תוכניות עירוניות מאוד טובות, אני יכול להגיד שאני למדתי מהתוכנית של תל אביב, מצדיק, על הבאגים שאני זוכר שיואב אז אמר לי, יש בעצים לב לכמה דברים, אבל בגדול תוכניות טובות. ובתוכניות האלה אנחנו עושים גם איזשהו מעבר על הגגות, ורואים איך אנחנו מנצלים את הגג מקסימום לצד, לתועלת האקלימית, וגם לתועלת החברתית, השימושית. והדברים האלה קורים. לפני כפחות משנה חנכנו בניין שעלה לכותרות בנסיבות אחרות, בניין לשימור, מוזיאון רמת גן. מעבר לכל הסוגיות שהבניין הזה חווה לאחרונה, אני מזמין את כולם להגיע וכן לעלות לגג. זה לא בניין גבוה. פתוח לציבור, לכל מי שרוצה? לא רק למבקרי המוזיאון? פתוח לציבור. אל תפסי אותי במילה. יכול להיות שיש איזה כרטיס כניסה למוזיאון, לאומנות, לכל זה. אבל בכל הזדמנות, לעלות לגג. יש שם גג, הוא ברובו דק, הצלחנו לדחוק את המערכות כמה שיותר למקום אורפי. המקום הזה מקבל איזה ויסטה מדהימה לכל העיר, לכל הסקיילן של הבורסה ותל אביב. ויש שם פעילויות. יש שם פעילויות וזה פשוט, וזה נגיש, וזה אפשרי. ואנחנו צריכים באמת לקחת אחריות קודם כל על הגגות של מבני ציבור, כי זה מתוכנן אצלנו. אנחנו מזמיני העבודה. וככה אנחנו גם יוצרים תודעה. תודעה על הנושא הזה. ומכאן הדרך הרבה יותר פתוחה. אז אתה אומר מבני ציבור תחילה. מבני ציבור, רק עוד התפרצות. מבני ציבור בעיריית תל אביב יש החלטה עירונית שמיושמת. קודם כל, כל גגות מבני הציבור החדשים מקבלים PV, זה מה שנקרא היום הפך להיות ברור ממובן, ואם יש גג פנוי שלמעלה מ-250 מטר פנויים, הוא ינצל את הגג לעוד יהודים נוספים, כך שמבחינת דוגמה מבני ציבור, אני חושב שאנחנו במקום טוב. אני אומר שוב, המשאב של הבניינים הקיימים הוא לדעתי האתגר. זה בורח לנו בין האצבעות גם בשיפוצים, וגם בגגות. אנחנו על זה עכשיו עם ראש העיר. ראש העיר בשעה טובה, אחרי 3 או 4 כהונות, שם לב שיש המון דודי שמש, והוא בא לו שנעיף את דודי השמש ונציע משהו אחר, אז אנחנו מקווים שעל הדרך אנחנו נרוויח או מערכות טרמוסולריות, או גגות ירוקים או משהו, אבל ברגע שהוא הרים גבה על העניין הזה, זה יכול לשנות משהו, אז זה יגיע גם לרמת גן, לא לירושלים. אנחנו בכיוון. ימית שואלת מי יממן, וזה בית השאלה הבאה. מי יממן את זה בבתים הקיימים הבנויים בתל אביב, ואחרי זה ברמת גן, ואחרי זה בירושלים. תראו, אני לא חושב שיש פה איזשהו מנגנון של מימון עירוני. אני חושב שיש צורך ואפשר להציע לבעלי הנכסים עצמם את התועלות, וגם את התועלות הכלכליות ממהלך כזה. עם מי שיש לו גג מולבן שצריך לאטום אותו פעם בשנתיים, שלוש, ויש לו דודי שמש מטפטפים, אז הוא חי עם זה, ועדי בתים בתל אביב חיים עם זה 30 שנה, וכל הזמן יש צרות ובעיות. זה מטפטף, זה לא מטופל. וזה, אני חושב שלעשות גג חדש כמו שצריך, גג עם קסטות כאלה של משה נגר, ולעשות גג ירוק, ולטפל בזה פעם אחת, ולשלב PV, יכול כמעט להחזיק את עצמו לאורך זמן. לא בשנה הראשונה, אבל אני רוצה להגיד אתכם, אבל ה-PV יש לו, למרות שראיתי שאופר רוצה להגיד משהו, אבל ה-PV יש לו אבא ואימא, יש, הממשלה כבר הבינה את הקטע, אפשר להתווכח על המנגנון ועל ההסכרה. PV, פאנלים פוטו-וולטאיים, זה פאנלים סולריים שמייצרים אנרגיה, מאנרגיה את השמש. הממשלה התלבשה, יש לה איזושהי תוכנית תמרוץ, אפשר להתווכח אם היא טובה או רעה, אבל יש. ההרגשה היא שאנחנו מתמקדים כממשלה, מתמקדת בייצור אנרגיה, אבל שוכחת באמת את הגגות הכחולים והירוקים, הפעילים, אין לזה איזשהו אבא ואמא, אין לזה אבא ואבא כאן, אין לזה מנגנון תמרוץ, מנגנון, זה נשאר ברמת התושב הבודד, ואם באמת נצא, וגם בתל אביב אנשים לא עשו את זה, אז אם נצא סנטימטר אחד מחוץ לתל אביב ועוד 2 סנטימטרים, איך יש לנו סיכוי לעודד באמת את בעלי המבנים הפרטיים, אם זה לא מגיע, מבנה לא מגיע, אם כבר עם גג ירוק כחול פעיל,
מה המנגנון? איך עושים את זה? אז אני רוצה לענות, אני גם רוצה לחבר את זה לשאלה הקודמת שלך לגבי הרזולוציה של רגולציה. אז עכשיו אני מסכים לגמרי מה שנאמר קודם, שאני חושב שבחינת הרגולציה אנחנו צריכים כמה שפחות לקבוע רגולציה, בוודאי או בוודאי לגבי בניינים קיימים. זאת אומרת, לדעתי זה כמעט בלתי אפשרי לאכוף רגולציה על בתים קיימים. ודווקא כמו ששמענו קודם, דווקא על בנייה חדשה, אני חושב שאנחנו בכיוון טוב, לא מושלם, אבל אנחנו בכיוון מאוד, מאוד מאוד טוב. ומה שאני חושב שכדי לגרום לזה שבאותו סטוק של בניינים קיימים, שזה הרוב, הרוב היום בארץ, אני חושב שאנחנו פשוט צריכים באמת, אולי זה קריאה לכולנו פה, בעצם לצאת אולי מהשיתוף שלנו בשדה המקצועי שלנו, ולמשל כנס כזה, הוא צריך להיות כנס שבאמת יוצא לציבור הרחב ומדבר, ולעשות איזשהם פעולות אאוטריץ' לציבור הרחב, כדי להסביר כמה זה טוב וכמה זה מועיל, ואני מציע כן להרים את הכפפה בהיבט הזה. אני כן רוצה להזכיר שאני חוזר שנייה לכן, לממסד הציבורי וכו', אז ככל שזה נוגע לעיריית ירושלים, אז אני מנהל את המרכז לעיצוב אורבני בעיריית ירושלים, שזה איזושהי פלטפורמה לחילופי ידע בכל נושא של תכנון ובנייה בירושלים בפרט, ובמסגרת זה אנחנו באמת מעודדים הקמת גגות ירוקים, אנחנו השתתפנו בכנסים, בכל מיני פעולות, בימי עיון, וגם באירועים כאלה אנחנו משתתפים באופן פעיל גם במימון וגם בתכנים, ומה שאני אומר גם לעצמי, אבל גם לכל הציבור פה שנמצא, זה אולי אנחנו צריכים להרחיב את העירייה, ובאמת לצאת החוצה עם הבשורה הזאת של גגות פעילים, כדי שלא רק הציבור המקצועי ילמד ויהנה, אלא בעצם הציבור הרחב ייחשף לזה ויתלהב מהדבר הזה. רק להעיר על זה, אני חושב שההגעה אל הציבור היא מאוד חשובה. הפרויקט של שיפוצי בתים בתל אביב, למשל, קיבל תנופה רצינית. אנחנו מדברים על משימה עירונית להגיע ל-1,000 היתרי שיפוץ בשנה, שזה אתגר לא פשוט, ובתוך המנגנון או בתוך הסל של הכלים כדי לעודד את זה, קבעו שיהיה מענק של 10,000 שקל לגג ירוק בשיפוצי בניינים. זאת אומרת, יש מהלכים שנועדו כן לתמרץ את הדבר הזה, שזה לדעתי מאוד חשוב, והדבר השני שאנחנו נעבוד עליו ואנחנו עושים, זה לבנות את המנגנון הזה ש... על גגות תל אביב, הוא פרויקט שעוד אוריאל בפצ'יק הגה אותו וקיבל פרס עליו בזמנו, זה שוועד בית יוכל לקבל עזרה מחברה עירונית כמו עזרה בבית שרון או חברה אחרת, שבאמת במפגש אחד או בגישה אחת הוא יקבל נתונים על הגג שלו, מה הוא יכול לעשות על הגג, כמה זה יעלה לו, מה זמן ההחזר, ויחברו אותו למישהו שיעשה לו את זה, שכבר עבר מיון. לא איזה חפר, לא מישהו שהוא גרוע, מישהו שהעירייה תמכרז את זה, ויהיו נניח 5, 6 או 10 חברות, שידעו שהם נותנים שירות לוועד בית, עושים לו גג ירוק, וזה יהיה מנוהל על ידי עזרב ביצרון, עם המטריה העירונית של ייעוץ מקצועי, של ליווי, שיהיו פחות שטויות ויהיה יותר יעיל. אז אנחנו על המנגנון הזה, עם התמרוץ של 10,000 שקל לגג ירוק, לדעתי אנחנו בהתחלת דרך, מה שרק אני אומר, צריך טאסק פורס, אז... אז קודם כל אתה נגעת בשאלה של האם מודעות היא מספיקה, ואתה אומר לא, צריך גם איזשהו סיוע. אבל דבר שני, התחלת לגעת בנושא של האיכות, ואני רוצה באמת ללכת עם זה לכיוון של האיכות לאורך זמן. אנחנו רואים את הדברים מאוד יפים על הנייר, הם אפילו מקומים בצורה נהדרת. איך אנחנו יכולים לוודא שהתחזוקה למעשה תשרת אחר כך את הגג? האם אנחנו לא מקימים פה גגות שפשוט ילכו וידרדרו, יהפכו לאותו סבך מגיל שאנחנו רואים כיום? ימית, מיכל, שי. אין לנו הרבה כלים לפקח על תחזוקה של גגות הירוקים. אנחנו מנסים, שוב, דרך לא רגולציה, אני אגיד אולי סטטוטוריקה או ביתרי הבנייה, לבקש חברות ניהול לתקופה. יש גם מגבלות משפטיות בחוק לכמה זמן אפשר לדרוש את הדברים האלו. ככל שהבניין הוא מורכב יותר, מעורב שימושים, תעסוקה, בבעלות אחודה, הסיכוי שהגג הירוק יצליח הוא גבוה יותר. אנחנו רואים דוגמאות של אזורי התעסוקה, כמו מייקרוסופט שראינו קודם. ככל שזה בניין שעם הרבה מאוד בעלויות, הרבה מאוד דיירים, אנחנו יכולים להתניע אחר כך הדרך קשה. אני חושב שמיכל ענתה על התשובה. זה באמת עכשיו, זה מה שאנחנו לומדים אותו. אנחנו מנסים להבין איזה כלי הוא דרקוני מדי ואיזה כלי הוא מידתי.
חברות ניהול כרגע זה הדבר שנראה כמו הפתרון, כמו הקשר למשתמש הקצה בסופו של דבר הדייר, גם במגורים, ובתעסוקה יש לנו יותר שליטה על הנושא הזה. יש לנו יותר שליטה על הנושא הזה כי חברות הניהול זה דבר מובנה. אנחנו כולנו מקווים שאנחנו פשוט, אנחנו מתכננים הרבה, בהרבה, גם בתעסוקה, גם במגורים, קיימת איזושהי מידה של חוסר ודאות לגבי העתיד, בעיקר במגורים. אנחנו פשוט חושבים שהתכנון הזה צריך להיות חכם, זאת אומרת, לדעת שלכל מרחב סמי-ציבורי, זאת אומרת, ששייך לכלל הדיירים, צריכה להיות נגישות טובה, צריך להיות לו מרחב אפקטיבי מספיק לירוק אמיתי, עומקי נטייה, והבניין צריך להיות באיזשהו סדר גודל מסוים שהעלות שאנחנו משיתים על הדיירים היא תהיה מידתית, תהיה נכונה. אנחנו צריכים גם להיות צנועים בנושא הזה ולעשות את הקפיצה הזאת לא חדה מדי ולשים לב לתוצרים שיוצאים בשנים הקרובות. אז מה מונע מאיתנו להחליט עכשיו שכל הגגות החדשים, שניים הישנים שמוקמים, חייבים להיות גגות שימושיים, מועילים, פעילים. בוא אז נמדוד את המועילים. אני חושב שיואב דיבר על הנושא. האתגר הוא באמת הגגות הקיימים. בגגות הקיימים, קודם כל יש הרבה שניצלו את הגג שלהם בתל אביב, לדירות גג, לרווחה הפרטית שלהם, שזה דבר כיף ונכון גם לדייר, ואני חושב שזה גם איזושהי תועלת ציבורית, בטח בנראות. אבל שם האתגר. שם האתגר, מעבר לזה, בבנייה החדשה אנחנו מסתדרים. שאלה מהקהל, אין בעיה. תכף נעשה שאלה מהקהל, אבל אני רוצה בכל זאת לשאול עוד שתי שאלות. אני רוצה רק להוסיף לנושא עוד כלי, לפחות שאנחנו משתמשים בו היום, בשביל להפעיל גגות בבניינים קיימים, זה בהקשר הסטטוטורי, אנחנו עכשיו... יש לנו שתי תוכניות כלל עירוניות, אחת היא, זה תוספת מרפסות, הגדלה של מרפסות, כשהמחשבה היא להוסיף שם, שברגע שאתה מוסיף מרפסת, זה כמובן לא מוסיפים מרפסת אחת, אלא זה צריך להיות כלל הבניין, או, אז כבר אפשר להכניס מטלה, שהיא מטלה על הגג, זה אחד, והתוכנית השנייה היא תוכנית לבריכות שחייה כלל עירוניות, על גדולה, בין היתר על גגות, וגם בתוכנית כזו שהיא כלל עירונית, אתה יכול להוסיף גם מטלה, שהיא מטלה שמחייבת אותך ברגע שהוספת בריכת שחייה על הגג, לטפל גם בגג באופן שלם יותר, הוליסטי יותר, עוד כלים ל... אז אני רוצה לשאול שאלה בכל זאת, אנחנו מדברים על המרחב המצטופף ועל הצורך להשתמש בגגות, האם אנחנו לא יורים לעצמנו ברגל מול היזמים או לעתיד, כשאנחנו אומרים, הגגות הם הפתרון, בעצם במרחב הציבורי, אנחנו כבר לא סומכים על כך שהוא יישאר בקרקע. חלילה. זה קל. אין מצב שאנחנו טועים בעניין הזה. אמרתי את זה במשפט הפתיחה. אנחנו מתעסקים במרחב ציבורי. זה המקום שבו החיים העירוניים ימשיכו להיות, לפחות בעשורים הקרובים. הגגות הן צורך, הגגות הן משימה, הן קשורות למשבר אקלים, הן קשורות לכל מה שדיברנו עד היום. אבל בשום אופן אסור לוותר, להזניח או להפקיר את המרחב הציבורי, הוא קריטי. אם זה יכול להשתלב, אז סבבה. אבל אנחנו רואים שגם כשזה בנוי ובנוי טוב, זה לא תמיד עובד. אז צריך להמשיך לאסוף ידע, להרבות בדוגמאות טובות, עירוניות, ממומנות על ידי העירייה, ואנחנו עושים את זה. יזמים חזקים גם יעשו את זה, אבל בוודאי לא על חשבון מרחב ציבורי. לגמרי, אין דרך, המרחב הציבורי, שם אנחנו כבני אדם, נוח לנו ללכת על הקרקע, אנחנו סך הכל חיים, לפחות במישור החוף, על קרקע מאוד נוחה להליכה, בירושלים אני חושבת שיש פוטנציאל אחר לגגות, בגלל הטופוגרפיה בצפת, באזורים שהם עם טופוגרפיה משמעותית, זו סיטואציה אחרת לגמרי, אבל הגגות שם, זאת אומרת, בונים בניינים, יש גגות, שטח נרחב, רחב, שומם, צריך להפעיל אותו, צריך להפעיל אותו לא בהכרח בהקשר החברתי, אלא צריך להשתמש בו, הוא עוד משאב, ואי אפשר להתעלם ממנו כמשאב, ויהיה טעות או לא חכם
לא לקחת אותו בחשבון בכלל השיקולים התכנוניים שלוקחים כשמתכננים בניין. זאת אומרת, אי אפשר להתעלם ממנו. אני חושבת שאנחנו זורעים היום את הזרעים. המרחב הציבורי והרחוב, מפלס הרחוב תמיד חשוב לכולנו, זה הדבר הראשון שכולנו מתעסקים בו ביום-יום. אבל הזרעים האלה, למדינה שמצטופפת בקצב שאנחנו מצטופפים, המרחב הזה יהיה מרחב שימושי פעיל חשוב בעשורים הבאים. אופר שי, רוצה להוסיף לפני שאנחנו עוברים לשאלה מהקהל? שאלה מהקהל ואז שאלת סיום. הקהל. אני נציג הקהל היום. דבר ראשון, תודה רבה שבאתם. הכנס הזה מתקיים במקביל לפסטיבל גג עדן, שזאת השנה השנייה שלו, והשנה הוא כבר נערך בשלוש ערים במקביל, בירושלים, בתל אביב ובחיפה. בירושלים אנחנו מובילים את זה ממוסללה, בתל אביב יש את הדיזינגוף סנטר, שהרים את הכפפה בזמן קצר ועשה עבודה מדהימה, ובחיפה זה גג סירקין 21. דיברנו מפה על רוטרדם כהשראה, ואנחנו מבינים שאנחנו צריכים בעצם לייצר גם את המסורת האזרחית שתומכת בפעולה האדריכלית. שמה באמת ברוטרדם זה התחיל, בעצם מהחברה האזרחית שהתחילה לדרוש את החגיגה הזאת ולהפוך את זה למסורת שנתית. ואנחנו באיזשהו מקום רוצים להזמין גם את הערים האחרות שהצטרפו אלינו, ואת כל הערים של פורום ה-15, ששנה הבאה, כשאנחנו נעשה את הגרסה השלישית של גג עדן, זה כבר יהפוך להיות חגיגה ארצית. אז נשמח לשמוע את דעתכם על הנושא. ובזמן שהמיקרופון ביד, אני גם אזכיר שהדוגמה של דנבר, לפי מה שהחבר'ה תיארו, התחילה מהקרקע, התחילה מהציבור שדרש את זה. אני כבר אומר שאני אשמח מאוד, זה נראה לי רעיון מצוין. דיברנו על לרתום אנשים מבחינה חברתית, מבחינת המסר, זה גם מעצב אחר כך למקבלי החלטות את הסדרי עדיפויות. אני חושב שפעילויות כאלה מצוינות, דיזינגוף סנטר תמיד היה, בשנים האחרונות לפחות, מאוד מאוד מעורב בפעולות שקשורות לתכנון בר קיימא ופעילות ירוקה. זה סבבה, אפשר בהחלט להרחיב את זה, יש לנו בתים מבפנים, לפחות פעם בשנתיים, אפשר להכניס את זה כנושא מוביל, ובואו נתארגן על זה לשנה הבאה. בתור נציג של עיר שהיא לא חברה בפורום ה-15, אז אני לגמרי... חברים באמנת האקלים. אנחנו חברים של כבוד. חברים של כבוד. אז אני מאוד מברך על המהלך הזה, ושוב, זה מצטרף למה שאמרתי קודם. אני חושב שצריך להרחיב את העירייה לגמרי, בעיקר גם לערים, לא רק דרך הפורום ה-15, היא דווקא ערים פריפריאליות. אני חושב שזה סופר חשוב. אני חושב שגם פוטנציאל מדהים שם, בעיקר מבחינה חברתית, אז אני לגמרי מרים את הכפפה, וגם אני מזכיר מה שאמרתי קודם, אני חושב שצריך לצאת מעבר לפורום המקצועי, ובאמת לציבור הרחב, ואפשר להפוך את זה להפנינג באמת מדהים, שוב, כמו הדוגמה של רוטרדם, שכולנו, הם נר לרגלינו, מבחינה זאת שזה באמת, זה כל הקהילות וכל החברה האזרחית נרתמת לדבר הזה, בהחלט. אני אתגר אתכם חזרה ועל הגגות הקיימים, על המנוף לבעלים, לבניינים פרטיים. אולי הכל קורה, כמו שהיה את ימי החנייה, שאנחנו לוקחים מקומות חנייה וכל אחד מייצר לעצמו באופן זמני איזשהו מקום חנייה מעניין. בואו נעשה את זה לגגות, נציע את זה לכולם. בואו נראה מה יצא. נציע את זה לממשלה גם. לגמרי. אני חושבת שהיה מעניין לבדוק מה קורה בסיטואציה כזאת, באמת בערים פריפריאליות, חמות, אשקלון, דרומה, כן, קריית גת, ירוחם, דימונה, אופקים, מצפה רמון, מה קורה שם על הגגות ואיזה סיטואציות קורות שם ושונה מסיטואציות שקורות נגיד במרכז הארץ, הסנטר זה אזור צפוף, אחלה קרקס יש שם עכשיו על הגג, מהנה מאוד, אבל זה באמת סיטואציה אחרת לגמרי, גם ברמת מספר המשתמשים, הצפיפות, החוסר בשטחי קרקע. אני מניחה שכמו שגינות קהילתיות צמחו מהקרקע, ברגע שהם מדליקים את האנשים על הפוטנציאל שיש לזה, יהיה מעניין לראות מה קורה עם זה. אני חושבת שזה כן קורה בצורה של גרילה אני במקור מהדרום, אז קל יהיה לדבר על שם. זה קורה כגרילה על גגות, אבל השימושים הם באמת קצת שונים. זאת אומרת, הם הרבה יותר פרטיים לצרכים פרטיים והשתלטויות מסוג אחר. וגידולים מסוג אחר, אבל... אני בעד, נוכל להחליף פרטים אחר כך. אוקיי,
אני חושב שמה שאמרו לנו, שמענו מרוטרדם, זה שכשפותחים את הגגות ומראים לציבור איך אפשר להשתמש בגגות, זה נראה לי מה שניסו לעשות, זה גם נותן השראה לאנשים פרטיים, גורמים פרטיים, לעשות שימוש אחר אולי, אבל שימוש בגגות, זה פותח את הראש למשאב הזה, כמו שאם אתה מקודם משאב שאנחנו פשוט לא יכולים לבזבז אותו. אז אני חושבת שכאן, גם לנו כעיריות, אם יותר לי, כמובן, גם לא רק פורום ה-15, אלא כל הערים, אבל כן, זה מתחיל במקומות הצפופים יותר, איפה שמרגישים את המחסור במשאב הקרקע. זה באמת, זו משימה שלנו, שהיא משימה גם שלנו וגם לאומית, אבל גם הציבור, שאני יודעת שכאן כולם מגויסים, ועדיין, אני פונה אליכם כתושבים, כציבור, זה הזמן להפעיל גם לחץ, כי כשעלינו העיריות מפעילים לחץ, זה רק עוזר לגורמים בתוך העירייה שמקדמים את זה. זה רק עוזר לנו מול קבלי ההחלטות הנוספים. זה עוזר לנו גייס. אז לכן, הפעילות האזרחית היא סופר סופר חשובה. ואני רוצה לסיים בשאלה לכל אחד מכם. תענו מהר, כי אין לנו הרבה זמן. אם הייתם יכולים להזמין אותנו לבקר בגג ירוק בעיר שלכם, לא משנה כרגע אם הוא פתוח לציבור, אגב מוזיאון רמת גן או לא, נניח שהוא כן. הפרויקט הכי מעניין, הכי מרשים, הכי מדהים. לאו דווקא של עירייה, מה הוא היה? נתחיל משי, נראה לי נסיים במיכל. טוב, זה באמת קצת לחשוב. על הגג מוזיאון אמרתי, באמת, יש שם מבט מדהים, והוא מאוד שימושי. הייתי מזמין אותנו לגג שהוא עדיין לא ירוק. הגג של מגדל משה אביב, ה-70 ומשהו קומות. אני חושב שיש בו פוטנציאל מאוד משמעותי לייצר איזושהי ויסטה באמת של 360 מעלות. מספיק גבוה, למרות שאני לא חושב שצריך גובה בהכרח בשביל מבט טוב. פשוט נותן מבט מצוין ואתה מבין את הפוטנציאל של החסר. זאת אומרת, דרך החסר אתה מבין את הפוטנציאל של מה צריך להיות פה, מה יכול להיות פה. ומשם אתה גם יכול להשקיף לכל הגגות ולנטר את הצרכים הרבה יותר טוב. ברמת שרון, אני עדיין לא מכירה גגות ירוקים, אבל אני יכולה... פרטים יש, ודאי, כאלה שאפשר להגיע אליהם, אבל אני אתן אחד שעוד לא נבנה, זה קמפוס של סולארג' שהולך להיבנות בגלילות. קומת הגג שלהם אמורה להיות קומת גג פעילה, שמיישמת את כל הדברים שנאמרו פה... ויותר, בניין מאוד מאוד מעניין, שמתעסק באנרגיות מתחדשות, ויהיה חוויה להיות בו כשהוא ייבנה. והגג השני, שהוא לא בדיוק גג, זה מרכז הטניס, שהולכים עכשיו לקרות אותו ב-PV. אני חושבת שיש שם מבט מהמיוחדים על המטרופולין, גם על רמת השרון וגם על... הוא יושב על ציר הנופש, פארק מטרופוליני, שבתכנון כרגע, מבט אחר גם על הים, גם על תל אביב, צפון תל אביב ועל רמת השרון, והסודות תותים שעדיין נמצאים שם. עדיין לא נעלמו. עדיין, לא, הם נשאר. הפארק יישאר פארק, זאת אומרת, התוכנית היא שהפארק המטרופוליני נשאר פארק מטרופוליני. עופר? כן, טוב, אז כביטוי לרף גוניות של ירושלים, מבחינת האוכלוסיות השונות שלה, אני רוצה להציע שלושה גגות, גג אחד, זה הגג של בניין מכון מנדל, שנחנך לפני לדעתי שנה וחצי, משהו כזה, שהוא נמצא בגן הבוטני בירושלים, ויש לו גג אקסטנסיבי, שזה באמת מדהים לראות איך הגג בעונות השונות של השנה הוא משתנה, אז זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה זה במזרח העיר, אני לא רוצה לעשות ספוילר, הולכים לדבר על זה אחר הצהריים, אז אני פשוט עושה איזושהי הקדמה, ואנחנו אומרים, keep tuned, מה שנקרא, ואחר הצהריים אתם תשמעו על פרויקט מאוד מרגש במזרח העיר, ופרויקט מרגש לא פחות דווקא במגזר החרדי, זה בשכונת הר נוף, אנחנו ממש בימים אלה, אנחנו מסיימים פרויקט של גג ירוק של המתנס של הר נוף, שיש גג של 350 מטר שמה, שהוא בעצם ממש במילא הוא מוסב לשימוש לילדים עם צרכים מיוחדים, שהוא כולל גם גג פעיל, גם גג, שילוב של גג ירוק, ושוב, ברוח התרבות של ירושלים, הוא הסתיים רק בסיום שנת השמיטה, אז מיד אחרי החגים אתם מוזמנים לבקר שמה, אבל זה באמת יהיה שמה משהו גם מאוד יפה וגם מאוד מרגש. אוקיי, ניתן שלושה מקומות בתל אביב, תשובה לירושלים. קשה לבחור. אני מבינה, לכולכם קשה לבחור. הגג, אם אנחנו מדברים על גג מועיל בנושא של ייצור אנרגיה, אז אפשר לציין את המרלוג. גג
שמצליח לייצר 140% מהאנרגיה שהוא צריך. זאת אומרת, אנחנו רבים עם יזמים שבונים פרויקטים ואומרים להם, יש סקר אנרגיה? תיצרו לפחות 5-10% ממה שאתם הולכים לצרוך ולזלול. לא אמרת איפה זה? רגע, מרלוג? המרלוג של תל אביב הוא בגבולה של תל אביב וחולון, בצומת חולון. הוא לא פתוח לכניסה של ציבור, אבל אם תרצו אפשר לתאם. גג סולארי באמת מדהים, מצוין. מה שכן פתוח לציבור זה הפרויקט של השוק הסיטונאי, שיש בו כמובן שצ"פ על גג של קניון, שהוא הצלחה עם כל המגבלות הסטטוטוריות שהביאו אותנו לזה שהשצ"פ לא נמצא במפלס הרחוב, הוא עובד יפה, אבל יותר מזה, זה בית ספר שיושב על גג של קאנטרי וגני ילדים. כל בית הספר הפך את החצרות שלו לחצרות של טבע, חצרות ירוקות עם גינת לימוד. זה עבר, השוק הסיטונאי בתל אביב, ברחוב חשמונאים. אני מציין את זה כהישג כי זה נחנך שלא בדרך הזאת. זאת אומרת, חנכו את בית הספר והיו שם שטחי חוץ, לא להיט, והעירייה לקחה את זה על עצמה ועשתה תכנון מחדש, וזה בשבועות אלה פחות או יותר מסתיים, וזה באמת שינה את הפנים של המקום. אז יש גג ירוק של בית הספר, שהוא צמוד לשצ"פ, שהוא כולו גם על גג. והמקום השלישי, שהוא רק לדוגמה, זה גג העירייה, שהייתה שם גינה מאוד יפה, שהאקולוג העירוני הכין ועשה, והייתה באמת אולי דוגמית מאוד יפה, אבל בצמוד אליה, קצצו שם, שלא נדע, עשו פגעו שם במערכת ההשקיה, וכל העסק הזה ירד לטמיון, אז אנחנו כמובן נטרח לתקן ולבדוק, אבל ליד זה יש גג פעיל, משטח תצפית נהדר, שהפך להיות תחנת יוגה והתעמלות בוקר, ופעילות מאוד יפה, מרפסת תצפית, היא פתוחה לציבור, קומה 12 בכיכר רבין, אפשר לצפות על העבודות הזמניות של הרכבת הקלה, ועל החצי של כיכר רבין שכן הצלנו, והשקענו בו הרבה כסף כדי שלא הכל יהיה טרקטורים. וזה פתוח לציבור, יואב מזמין. אז אני אסיים בחלום ובלא קיים. שני מקומות, אחד ממש בחלום ואחד שבתכנון. מתרס אקוסטי של כביש 531 בין כפר סבא לרעננה. אנחנו במצמח מדיניות מקווים לגנן אותו, להפוך אותו לשביל אופניים, לחבר אותו בין הרכבת ברעננה, להמשך הדרך לשבילי האופניים על כביש 531 והדופן של כפר סבא. אז מתרס אקוסטי של כבישים אפשר גם לגנן מעל הכבישים. והחלום הבא זה רק הפנטזיה, מי שמכיר כולנו את הספר הגן הסקרן, מה שהיה ההשראה במסגרת ההיילין, איך הגגות של העיר הופכים לירוקים, איך גם ברמת השרון, דרך אגב, יש כמה בניינים שעלו לגגות ועשו שם ארוגות בקורונה. בואו נעלה כולנו לייצר את המרחב. מאיה, אני רוצה רק להוסיף. מאחורי כל אחד כאן עומדים באמת אדריכלים ומתכנני ערים מאוד מוכשרים, עם ראש גדול, מאוד עקשנים. מרמת גן נמצאים כאן גם כן שרון ומוראל, ומעיריית תל אביב ראיתי, וגם מעיריית ירושלים אני חושב. ובאמת, הם עומדים בפרץ מול היזמים, מול הוועדות המחוזיות, ובאמת כל הכבוד להם. אתה אומר להם משהו חשוב, ולצערי הרב, בצדק, לצערי הרב לא הגענו לשאלות לגבי הפנימיות, לגבי מי מוביל את זה בעירייה, אבל אכן, חשוב לי לומר, זה לא מובן מאליו, זה דורש המון התעקשות גם פנים ארגונית, ששוב לא דיברנו עליה, ולכן כמו שאמרתי קודם, הלחץ מהציבור, הלחץ החיצוני, מאוד משמעותי, ואני מזמינה את כולכם, באמת לפנות לעירייה שלכם וליזם שלכם ולבקש את זה ולדרוש את זה וגם לשלוח לנו רעיונות, לנו, לא רק מה שנמצא כאן, זה יכול להיות דרכנו, דרך מתן, דרך גילת, דרך דנה, לשלוח לנו הצעות, רעיונות, כל מה שעלה מהשאלה של מתן, דברים דומים. אנא, יש כאן מי שרוצה לשמוע, מי שרוצה לקדם. לא תמיד הכל אפשרי, אבל הדלת פתוחה יותר מבעבר. אז בנימה זו, אנחנו נודה לכל המשתתפים בפאנל והמשתתפות ונשתראה פה שנה הבאה.